או לא לקבל את הטוב ואת הרע, אבל לפחות לא לשקר ולהגיד שרק שלא רע. את לא חייבת. אתה יכולה גם טוב וגם רע. לא, את יכולה להגיד, אני לא מקבלת את הרע, אני מקבלת רק את הטוב, אבל אל תשקרי ותגידי שרק שלא רע. זה גם חשוב. את לא חייבת לקבל את הטוב ואת הרע באותו מידה. את יכולה להגיד, אני מקבלת רק את הטוב ולא מקבלת את הרע, אבל תשימי לב שאת לא משקרת ואומרת כשרק שלא באמת רע. כן, אבל השאלה היא, נגיד יש דבר מסוים שהוא שמן, אתה יכול להוציא מתוכו נגיד שיעור מסוים של אחוז, ולהגיד, אוקיי, 80% מתוכו זה דבר שהוא טוב, ו-20% זה רע. או שטוב זה מסלול אחד, ורע זה מסלול אחר, ואתה לא יכול לעשות מין קבץ' ביניהם. זה העניין. את שואלת את זה כשאלה? כשאלה, כן. לא הבנת, זה מה השאלה? יש שני מסלולים, אחד שהוא טוב, כמו שאתה אומר, ואחד שהוא רע. אתה יודע לקבל את הטוב, אתה גם יודע לקבל את הרע. זאת אומרת, זה שני מסלולים, זה שני קווים מקבילים. אוקיי. Okay. ואם אתה בא ואתה אומר, נגיד, בגלל ש-80% זה טוב ו-20% מתוכו זה רע, אז 80% גובר על ה-20, אז זה כנראה דבר שהוא טוב. אבל לא, בן אדם יכול להגיד לעצמו גם, אם זה טוב, אז זה טוב, אם זה רע, אז זה רע. הכי טוב לא להסתבך, הכי טוב זה להגיד את האמת, להגיד, זה טוב בעיניי וזה רע בעיניי, ובאופן אובייקטיבי זה לא משנה, ובעיניי זה 80% רע, זה 20% טוב. לא, אבל אנשים עושים סנכרון כזה, ואני אגיד 80-20, מה אתם פוסלים את הדבר? אבל זה לא אמת. שאלה מה האמת? תראי, אם אני 20% רוצה משהו, ו-80% לא רוצה אותו, אז אני פוסל את הדבר. כי אני לא אעשה אותו, כי אני 80% לא רוצה לעשות אותו. השאלה היא, האם אתה זוכר שהוא 20% טוב? יש את הפוסל את הדבר סבבה, כי בסוף אתה צריך להחליט. אם 51 קולות אומרים ככה, ו-49 ככה, בסוף פסלו את ה-49, נכון. השאלה היא אם בעיתון יהיה כתוב, כולם הסכימו פה אחד ש... זה לא נכון. ואם ה-20% נגיד מספקים אותך, זה בסדר? אם? ה-20% שיש, נגיד, טוב, למשל, אוקיי? 80% רע, 20% טוב. אם אתה מסתפק ב-20% אז... אז זה אומר שזה יותר טוב לך. זה לא עושה אצלך, זה 80% בכלל. בעיני אחרים... כי אם אתה אומר שאתה מספק אותך, אז הוא אומר שזה לפחות 51%. אני אומר לך לעשות את הטבלאות האלה בצד, לקחת את הנושא, להתחיל לחשב אותו כאילו מה הדברים הטובים, מה הדברים הרעים. אם יש דברים שהם רעים שהם גורמים הטובים, אתה פוסל את זה. אני אומר לך, תעשי טבלאות שבודקות בסוף מה האמת. האם באמת זה ככה? תראי, ברור שאת צריכה לפסול את זה. אם עכשיו את רוצה לקנות חולצה, איך את יודעת אם לקנות או לא? את עושה רשימת יתרונות, רשימת חסרונות, ובסוף את מחליטה. ואם את מחליטה לא לקנות, רגע, מה עם כל היתרונות? אז מה, אבל יש יותר חסרונות. אם את מחליטה לקנות, מה עם החסרונות? אז מה, יש יותר יתרונות. בסוף, ברור שאת פוסלת צד אחד, כי בסוף את צריכה לבחור. לנסוע ימינה או שמאלה, בסוף צריך להחליט ימינה או שמאלה. אבל השאלה היא בראש שלך, כשאת בוחרת ימינה או שמאלה, האם את אומרת, זה רק טוב או רק רע? זאת השאלה. מבינה מה אני מנסה לומר? צריך לבחור. כן, זה שצריך לבחור זה נכון. בסוף צריך להחליט. אתה בסוף צריך להחליט. לקבל את העובד או לא לקבל אותו. אז בסוף להחליט. יתרונות מול חסרונות. אבל השאלה היא כשאתה מקבל אותו, האם אתה אומר, קיבלתי אותו כי הוא טוב, או קיבלתי אותו כי הוא יותר טוב מלא טוב? טוב. מבינה את ההבדל? כי אם אתה אומר, קיבלתי אותו כי הוא טוב, אז אתה כבר נרדם, ואז פתאום הדברים הלא טובים שבו, אתה תגלה אותם בהמשך. אבל אם אתה אומר, לא, אני יודע שיש בו חסרונות, קיבלתי אותו כי הוא יותר טוב מלא טוב. אז אתה לא שוכח את החסרונות, אז אתה יכול לטפל בהם. או לדוגמה, אם אתה לא רוצה משהו, אתה אומר, הוא רע. אבל מה עם מה שטוב בו? אז אל תגיד, הוא רע לגמרי. תגיד, הוא רע, הוא גם טוב. כרגע אני לא רוצה אותו, כי נראה לי שהוא יותר רע, אבל יש בו גם דברים טובים. כאילו, לא לשלול, כאילו, להגיד את הדברים כפי מה שהם. מה אמרתי לה, לא ייפות, לא לחייר. אם משהו הוא גרוע 80%, ואת אומרת, הוא גרוע, אז זה נקרא לחייר. בדרך כלל אנשים יש להם נטייה לחאר. יש להם נטייה לשנות, לא לדייק. לקחת את הרע ולהקצין אותו למעלה. או לקחת את הטוב גם ולהקצין אותו, או גם את הטוב ולהקצין אותו. מה אמרת טוב ולהקצין אותו? אם אתה לוקח טוב ומקצין אותו, זה אין בעיה, מה הבעיה? אני אגיד לך מה הבעיה. בעיה שזה דופק אותך קצין. נכון, הנה, קיבלת תשובה. כי אז אתה מתרגל להקצין, אז אתה מקצין לטוב, אחר כך זה מקצין לך גם לרע. נגיד לדוגמה, נגיד שקנית משהו חדש, ואתה אומר, איזה כיף, איזה טוב. מה את מקצינה? זה לא כל כך טוב, זה גם חסרונות. אוקיי, אז מה, אז עכשיו את אומרת, לא, אבל זה עושה לי טוב שאני מקצינה. סבבה. אבל אז מה יקרה אם יגנבו לך משהו? תגיד לי איזה רע, איזה רע, תגיד לך מה קרה. ולך אתם לאדם להקצין את הרע ולא את הטוב, אם אנשים מקצינים את הטוב. כן, האדם זה להקצין.
טבע האדם, לא, רגע, לא, לא, לא. טבע האדם זה להקצין, וטבע האדם להתלונן כשהוא מקצין את הרע. אבל הוא מקצין כל הזמן, לטוב ולרע. הוא מנפח כמה זה טוב, כמה זה היה טוב, הוא מנפח כמה זה היה רע. שם הוא מנפח. זה מדהים העניין הזה של, יש מאמר אחר רבים לעצות או משהו כזה, ועכשיו בדיוק כשדיברת על העניין הזה של הרצונות. איפה יש מאמר? זה שבעל הסולם. חשבתי שהיא כבר קוראת מאמרים באתר. אני קוראת מאמרים באתר. וגם הייתי כבר. אבל לא קראת את המאמר. זה חלק מהצורה. אני גם, יום אחד היא עוד אולי תגיד את האמת. כן, יום אחד. אוקיי. אחרי רבים מהטוב. אז העניין שראיתי את זה כביכול בתמונה החיצונית, ועכשיו פתאום קלטתי שזה גם באמת במחשבות, העניין הזה של אחר רבים מהטוב, ואז הם דיברו על הכוח של היחיד, שבעצם אם רק, אם כל הזמן היית מחליט רק לפי הרבים, הרצונות הרבים בוא נגיד, הרי תמיד יש זה, אז לא היה מתרחש שום טרנספורמציה, שום שינוי אמיתי בעצם, איזושהי התפתחות או התקדמות. זה הקונטרסט. ודווקא...